יש לנו כבוד ענק לארח הערב את שחר פאר, אתם יכולים לכל הכבוד. לכן כנראה קראתם שלפני כמה שבועות הוא התחיל בדקות מהטניס המקצועי, אבל לפני זה, ועדיין היא הטניסאית הטובה ביותר שיצאה מהארץ, היא בשיאה הייתה מדורגת מספר 11 בעולם, היא השראה לכולנו, היא הגשימה חלום של רוב האנשים בקהל והדליקה משואה ביום העצמאות. וזהו, שחר, המנחה שלה. טוב, אז שלום לכולם, אני די מתרגשת להיות פה. בימים הטובים שלי כספורטאית פעילה, והיו כמה וכמה כאלה, באמת רציתי תמיד לראות את עצמי ככה, אחרי כל נקודה שאני מנצחת וזוכה. נקודה זה צמד מילים שהמאמן בילדות שלי הטמיע בי, והוא תמיד הייתי משתמשת בזה במצבי לחץ, לפני, אם אני המומנטום נגדי, אם אני בנקודה מאוד מאוד חשובה, תמיד הייתי מתנתקת מהקהל, מהתוצאה, ומתרכזת במה אני רוצה שיקרה עכשיו. במאי הקרוב אני אצא עם הרצאה שנקראת נקודה, והיום אני אספר לכם משהו קטן מהפאזל שבאמת בנה את הקריירה שלי. אז לטופ 10 לא הגעתי, ואני חושבת, יש לי תיאוריה בכאילו, אבל מישהו מלמעלה לא רוצה שזה יקרה. מספר מזל שלי הוא 1, אז אולי הוא רוצה שיהיה לי 2 1, אז באמת הגעתי למספר 11 בעולם. זה דירוג שיא לטניסאי וטניסאית ישראלים. רק להסביר קצת, הדירוג של אנשים מגיע עד 1200 בעולם. לפעמים, רוב הפעמים, הטיפוס לטופ העולמי הוא מאוד איטי, מתסכל, ועם הרבה רגעים קשים מנטליים. לפני חודש הגשמתי חלום ורצתי מרתון. יש לי... החלום הזה היה כבר 15 שנה, ואך ורק, וכל הזמן אמרתי את זה, בגלל ההכנה המנטלית הקשה, באמת האימונים המתישים. רציתי לבחון את עצמי, כל הקריירה שלי נבנתה על הראש ועל המקום המנטלי, אבל רציתי עוד איזה מקום לבחון את עצמי, ואפילו די נהניתי מזה, אז באמת אני ממליצה לכולם, זה אחלה חוויה. בשנתיים וחצי האחרונות אני סבלתי מדלקת כרונית, והלכתי להרבה מומחים ורופאים, ולא מצאו דרך לשקם את הכתף שלי, והודעתי לפני 3 שבועות על פרישה מספורט תחרותי אחרי 23.5 שנות קריירה. אני משערת שאתם מכירים, אם ראיתם טניס או כל ספורט אחר, שיש מצב שיש לחץ ואנשים עצבניים ופשוט מתיחים את המחבט ומאבדים את העשתונות. אז אני בתור ילדה לא נתנו לי לעשות את זה כי ההורים שלי אמרו שזה מצרך מאוד יקר, אז היה אסור לי. אבל ההתמודדות שאני אלך לספר לכם עכשיו, הכישלון שחוויתי, הרגשתי בערך כמו המחבט הזה. בטניס יש 52 שבועות שאפשר לשחק בהם במשך כל השנה. באמת שבוע אחרי שבוע יש תחרות, אנחנו כל הזמן נמדדים, וכל שבוע אנחנו יכולים לצבור נקודות או לאבד את הנקודות שלא הצלחנו להגיע אליהן משנה קודמת. יש 4 תחרויות שנקראות גרנד סלאם, שהן 4 תחרויות היוקרתיות, וזה כמו אולימפיאדה, אנחנו זוכים לאולימפיאדה 4 פעמים בשנה כמו לספורטאי אולימפי. אני מבחינתי, השנים הטובות שלי היו בשנות 2010, שנים של 2010 ו-2011, שבפברואר הגעתי לדירוג 11, אבל איכשהו המזל לא היה איתי, וסיימתי את השנה הזאת מדורגת 37 בעולם, עם שבר מאמץ בגב. מ-2012 התחילה די צולעת, פתאום התחלתי להפסיד. הפסדתי לבנות שלא הייתי רגילה להפסיד להן, וזה היה כמו כדור שלג, שהפסד אחרי הפסד, אתה מאבד את הביטחון. פתאום הפסדתי לבנות שאני תמיד אומרת את זה, אבל הייתי אוכלת אותן לארוחת בוקר, באמת, כאילו דברים שלא תיארתי שאני אהיה במצב הזה. סיימתי את השנה הזאת בסביבות 60-70 בעולם, והגיעה לשנת 2013.
עדיין נכנסתי להגרלות הראשיות של הגרנד סלאמים, באוסטרליה אופן וברולנד גרוס, אבל לשאר התחרויות הייתי צריכה לשחק מוקדמות, ופתאום למצוא את עצמי מתמודדת במקום שלא הייתי 8 שנים, צריכה מתחילת הקריירה שלי, צריכה להתמודד במוקדמות של תחרויות, לא בתנאים הכי זוהרים שיש למה שהתרגלתי, ובאמת לחזור למטה ולבסיס. מצאתי את עצמי בתחילת השנה, מסתכלת כל הזמן על הדירוג, מתי אני אולי אצא מה100 הראשונות. בסופו של דבר יצאתי מה100 בווימבלדון, הייתי צריכה לשחק מוקדמות, וזו פעם ראשונה שיצאתי מאז שנת 2005, איזה 8 שנים שהייתי רוב הזמן בתוך ה20 הראשונות. צריכה להתמודד עם סיטואציה שאני לא מכירה, הרבה שנים לא הייתי בה. צריכה באמת להתחיל הכל מלמטה ולחפור למטה. אני מגיעה לווימבלדון, משחקים באתר שונה ממה שמשחקים את בית הגמר, בשביל שהדשא לא ייהרס. ואני נכנסת לשם ואני נזכרת שפעם אחרונה שהייתי פה זה שהייתי בת 16, ששיחקתי בנוער. ואני אומרת, מה הסיכוי שאני מכירה את חיי הזוהר בתחרויות הכי גדולות, צריכה להתמודד עוד פעם ובאמת לנסות להיכנס ל100 הראשונות. בסדר, סיבוב ראשון אני מנצחת די בקלות, סיבוב שני גם, הכל הולך חלק, מגיעה לילה לפני הסיבוב האחרון, העלייה לבית הגמר, כולי בטירוף, הולכת לישון, מתרגשת, אין סיכוי שאני אפסיד לפורטוגלית זאת, אני תמיד מנצחת אותה. מגיע בוקר למחרת, אני מובילה במשחק 3-1, 40-15, ואני ממש זוכרת את זה, הייתה נקודה מאוד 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 ארוכה, אני מפסידה אותה, בתוך 45 דקות אני מוצאת את עצמי מחוץ למגרש, מפסידה את המשחק 3-6-0. לא יודעת איך לאכול את זה, כולי בדיכאון, כל הלילה בוכה, לא ישנה. ואני 140 בעולם, מחוץ למאייה כאילו, ואפילו לא יודעת מה לעשות, מנסה לא לעשות יותר מדי שינויים, אבל משהו צריך לקרות פה. הסוכן שלי בזמנו, יומיים אחרי זה לקח אותי לשיחה בקפיטריה בווימבלדון, הוא ישראלי, והוא אמר לי, שחר תקשיבי, את לא אמורה להיות מדורגת 140 בעולם, המקום שלך זה פתוח בתוך המאייה הראשונה, ולא אכפת לי איך זה יקרה, את חייבת לחזור לשם, יש לך חצי שנה לחזור, אנחנו מדברים, זה היה ביולי, אני רוצה שאת כל 2014 תשחקי בבית גמר בגרנד סלאמים. טוב, איך אני עושה את זה בחצי שנה? מה קשור? אין לי ביטחון, אין לי כלום, אני רק מפסידה כל הזמן. מה עושים? פותחים את הלוח זמני, מה התחרויות הבאות שאני הולכת לשחק? והתחרות הבאה, הוא אומר לי, טוב, תקשיבי, את הולכת עכשיו, אני שולח אותך למאמן בספרד, את הולכת לעבוד קשה, את אוהבת לעבוד קשה, לכי תתאמני, תמצאי את הביטחון ותטוסו לתחרויות. נוסעת לספרד, מתאמנת 4-5 שעות טניס ביום, עוד 2 כושר, רק מתאמנת, אוכלת, ישנה, וכל מה שמעניין אותי זה באמת להגיע למאייה הראשונה כמה שיותר מהר. נוסעים לתחרויות, מנצחת 2 סיבובים בתחרות הראשונה, ובום, עוד פעם מפסידה, כל הביטחון יורד, מה עכשיו? 2 תחרויות אחרי זה מפסידה עוד פעם סיבוב ראשון, כי המומנטום באמת הרע ממשיך. חוזרת לארץ, ויש תחרות הבאה בבקו, באזרבייג'אן, תחרות גם של WTA, ואני מחליטה פעם ראשונה בחיים שלי לנסוע לבד, בלי מאמן כושר, בלי אמא, בלי אבא, באמת להתמודד פעם ראשונה לבד. נוסעת לשם, סיבוב ראשון משחקת נגד מישהי שאין לכם מושג מי זאת, גם לי לא היה מושג. סט דאון, אני מובילה לסט 2-0, אני מסתכלת החוצה, לא מכירה אף אחד. מה אני עושה עכשיו? כל מה שעשיתי זה להתרכז בעצמי, במה אני רוצה, איכשהו גלגלתי את המשחק הזה, ניצחתי אותו. משחק אחרי משחק, ניצחתי שחקניות טובות, הגעתי לגמר, אמנם הפסדתי בגמר, אבל זו הייתה פעם ראשונה מזה 2 שאני מגיעה לתחרות לגמר. כולי בעננים, חוזרת לארץ, עשיתי את זה לבד, איזה יופי, אני חוזרת לעצמי, ואז עמית אומר לי, תמיד הוא היה שולף לי מאמנים מהכיס, בשביל שימלאו את המקום, כי ברגע זה אין לי מאמן. אומר לי, את נוסעת לסין, לתחרות עם מאמן איטלקי, אנחנו נוסעים תל אביב, טורקיה, בייג'ין לסוג'ו, איזה חור בסין, עם רכבת, יותר מ-24 שעות נסיעות, מגיעים בשישי בלילה, יום שלישי מתחילה לתחרות, ואני אומרת לעצמי, טוב, יכול להיות שעשיתי את כל המסע הזה, ועוד 3 ימים, אני בדרך חזרה, כל הדרך הזאת, היא מדורגת בערך כבר 120 בעולם, ולא השגתי את המטרה, ולא כלום, ויש לי עוד 3 חודשים, אני חייבת לעשות את זה. טוב, מתחילה התחרות, אמורה להתחיל התחרות ביום שלישי, היה שם חם, אימים, 40-45 מעלות בסין, השמש קודחת,
אבל אני, מה אכפת לי, אני ישראלית, אני רגילה לחום הישראלי, אני מתה על זה וזה, אין, הכל יהיה בסדר. סליחה, שכחתי פרט חשוב. התחרות אמורה לשחק בערב. יומיים לפני התחרות, בגלל החום, יומיים לפני התחרות, המנהל תחרות מגלה שיש יתושים בלילה וחייבים לשחק ביום. ואז זה הסיפור שלי, אני כולי שמחה, מה אכפת לי וזה, חום. משחק ראשון משחק נגד איזה סינית, אף אחד לא מכיר אותה. לא מאמינה לחום, אני כאילו, כולי חם לי מזיעה, הנעליים שלי מזיעות, מנצחת את המשחק, חוזרת למלון, היא מייבש שיער, מייבש את הנעליים, ושיהיו יבשות למשחק הבא. מפה לשם מנצחת עוד משחק, ואני יודעת איכשהו שהסתכלתי על הנקודות, שאם אני מגיעה לחצי גמר, אני מבטיחה את המאייה הראשונה. מנצחת עוד משחק, ובמשחק השני אני מגיעה למערכה שלישית. יש חוק בסבב אנשים שאם אתה מגיע למערכה שלישית מעל טמפרטורה מסוימת, אתה יכול, יש לך 10 דקות מנוחה, אתה יכול ללכת להתקלח, להחליף בגדים, לאכול סנדוויץ', מה שאתה רוצה, רק לא עם המאמן, אסור שום קשר. אני הייתי הולכת מהר למקלחת, עם מים קפואים, מנסה להוריד את הטמפרטורה, ושמה לב שיש לי מספיק זמן בשביל לעמוד מול המזגן שמה, להוריד את הטמפרטורה כמה שיותר, וכל הזמן מסתכלים עליי, כאילו, מה את עושה, מה נסגר איתך? אבל איכשהו זה עבד, וניצחתי משחק ועוד משחק. בחצי גמר ניצחתי בחורה שהייתה 60 בעולם, הגעתי לגמר, ניצחתי את הגמר, 6-3 בשלישי, סינית אחת שגם היא אחת הטובות, היא עכשיו בערך מדורגת 50 בעולם. אני זוכרת שבסוף המשחק היה כל כך חם, המאמן שלי היה סחוט במים וכולו מים. היא בסוף לחצה לי את היד ונפלה עליי, בטקס היא ישבה על כיסא כי היא לא יכלה להחזיק מעמד. קיבלתי כזה צלחת, זה עכשיו בבית שלי כזה, אני גאה בה, מאבן, הכל לעבודת יד, ואני, אפילו התיקים שלי היו במועדון, כי אנחנו צריכים לתפוס רכבת, לתפוס את הקונקשן ולחזור לארץ, אבל מה אכפת לי, כולי עם הצלחת, מסתובבת בשדה תעופה, הייתה סגורה, אבל עדיין הייתי גאה, עם 20 קילו הולכת, ויום שני מגיע, אני מגיעה לארץ יום ראשון, יום שני מגיע, אני מסתכלת על הדירוג, ואני מדורגת 76 בעולם, סליחה, 67 בעולם. השגתי את המטרה תוך חודשיים ולא תוך חצי שנה, וסימנתי וי באמת על אתגר מאוד מאוד גדול. והמסקנה שלי, אני חושבת שאתם צריכים להציב בפניכם מטרות קרובות, אם זה בחיים האישיים, אם זה בעבודה, אם זה בקריירה הספורטיבית, באמת להתפקס ולחשוב מה אתם רוצים שיקרה עכשיו, ולא להתפזר, והמטרה הגדולה באמת תושג. אז נקודה. תודה. טוב, זה היה מדהים. אז ככה לפני שניתן לקהל שלה, אז מה עכשיו? מה קורה עכשיו? טוב, אז עכשיו אני אספר לך משהו קטן, זו פעם ראשונה שאני מדברת מול קהל, שהוא לא ילדים. והמטרה היא באמת, כמו שאמרתי, לצאת עם הרצאה במאי, ובאמת לתת איזו השראה, ובאמת לנסות ולהעביר דברים שאני עברתי, כישלונות, הצלחות, התמודדויות בקריירה, ואני מקווה שגם הצלחתי קצת היום, אבל באמת לחיות את החיים ולנסות להעביר משהו הלאה. אני מקווה שאנחנו היינו כאן אצל בטסט, שאלה, כן, תצעקי, אני אחזור ליד. כן. איך את מביאה את עצמך אחרי שאת נכשלת, ואת מרגישה חרא, ואין חוסר ביטחון, ולא שום לא נדרש, איך את מרגישה אחרי שאת נכשלת ומפסידה במשחק, לתת שוב הכל מעצמך ולנצח? אז היה לי חוק שאחרי שאני מפסידה, יש לי 12 שעות, גם אם אני מנצחת האמת, 12 שעות להתבאס או לשמוח, ואני פשוט מעבירה דף חלק ובאמת למטרה הבאה, ואי אפשר, בטניס יש כל כך הרבה לחץ וכל שבוע יש תחרות ויש משחק יום אחרי, גם אם אתה מנצח מישהו טוב או מפסיד, שצריך פשוט לשים את הדברים בצד ולחשוב מה חיובי ומה טוב ומה הדבר הבא שאני רוצה באמת להצליח ולכבוש. אז בעיקרון אנחנו סיימנו, ותנו לי לספר לכם כמה דברים. אחד, האירוע הבא שלנו קורה ב4/4 בוויורק הזרם, זה אירוע רגיל אבל מיוחד. זה הולך להיות אירוע שכולו
מונגש גם לכבדי שמיעה. אז אם יש לכם חברים יזמים שהם כבדי שמיעה או מתעניינים, זה אירוע בשבילהם. וגם בשבילכם, שוב, אירוע רגיל לגמרי. אני רוצה להגיד המון תודה לארבע דוברות הנפלאות שהיו כאן הערב. פשוט ערב שכולו השראה. ליזמות שבאו ודיברו, מי שמחפשות קו-פאונדרים, בואו חפשו אותם בחוץ, הם יהיו שם. לשותפים שלנו, לבורסה שאירחו אותנו, אתם מוזמנים לעלות למרכז יזמות וחדשנות, לאפלינק שנמצאים כאן, לאפרול שפתחו לכם בר ובינקו אתכם. הבטחתי שאני אספר לכם על וובפלס, הם מחפשים עובדים דרך אגב, אז אתם מוזמנים לחפש אותם. הם חברה שמקדמת נשים, מעריכה נשים, והם שותפים טבעיים שלנו לאירוע הזה. תודה רבה שבאתם. ולאתנה, מה שלא הזכרתי את זה, אתנה, ששחר היא שגרירה שלהם, שיתוף פעולה מדהים שאנחנו עושים איתם כל כמה חודשים. חפשו אותם בפייסבוק, זה שווה את זה. תודה רבה לכם שבאתם, ערב טוב.